שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן עד השעה 7:30 עם כל ענייני היום. אנחנו פותחים כמובן עם עדכוני קורונה, מספר החולים הפעילים היום עומד על 6,145, המספר הנמוך ביותר מאז הראשון באפריל, מאז האחד באפריל, מניין המונשמים יורד ועומד על 72 בני אדם. במשרד הבריאות אפשר לומר נושמים לרווחה, אבל גם ממשיכים לעקוב אחר ההקלות הנוספות של הממשלה. אנחנו מיד נהיה עם עדכון של יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, אבל אנחנו אומרים קודם כל שלום וערב טוב לך, עורך הדין יוסי פוקס, מומחה למשפט חוקתי ומנהלי. עבודה. כאמור, היום דיונים בבג"ץ, היום השני לדיונים בבג"ץ, הדיון המצולם, יש לומר, ההרכב המורחב שכלל 11 שופטים. הדיון עדיין נמשך, צריך לומר. לא עודכנתי, ברגע זה הוא עדיין נמשך, ייתכן. כן, יש איזה שהם עדכונים משם. היום, עדכונים היום הדיון היה נסע בעצם סביב ההסכם הקואליציוני. כן, אך ורק, הוגדר היום לעתירות נגד ההסכם, נגד החוקיות, סעיפי החוק השונים. חוקי היסוד, אפשר ללמוד מהרמיזות של השופטים, וזה היה ברור שדרכם של העותרים לא קלה, שכן באמת קשה לומר שיש תשתית משפטית של ממש בכל העתירות שהוגשו אתמול או היום, אבל נצטרך להמתין כמה ימים לראות מה התוצאות כמובן. תוכל להסביר לנו איך יכול להיות שמוגשות למעשה 8 עתירות לפני שבכלל ההסכם עובר בכנסת, ההסכם הקואליציוני? בהחלט עתירות מוקדמות. להערכתי היה חשש של העותרים שבשל סד הזמנים הקצר, עד שצריך, עד תום 21 הימים שצריך להגיש 61 חתימות לנשיא, הם חששו ממצב שכשהמעשה יהיה עשוי, זה יצמצם עוד יותר את הסיכוי של בג"ץ להתערב, ולכן הם נקטו בדרך הזאת. אני אגב מעריך שעתירות אתמול יידחו לגופן, אין להם סיכוי משפטי, עתירות נגד כהונת ראש הממשלה בניגוד לחוקי יסוד מפורשים. לא זו בלבד, אלא שגם אי אפשר כבר לדון בשיקול הדעת של הנשיא, שהרי הנשיא החזיר את המנדט לכנסת. וברגע שחותמים 61 ח"כים, גם העותרים לא העלו בדעתם שיש לנשיא שיקול דעת כנגד 61 ח"כים. כן. ממילא חסר סיכוי, עתירות יידחו. לגבי העתירות של היום, יש מצב שבחלק מהסעיפים, תהיה התערבות. אני מאמין שיכול להיות שיהיה גם מסע ומתן בין הליכוד לכחול לבן על תיקונים כאלה ואחרים שבעצם ייתרו את ההתערבות של בג"ץ, ובסוף העתירות האלה תימחקנה או תידחה או יידחו אפילו. כן, אז אנחנו מיד נעסוק בנושאים הללו בהרחבה. אנחנו רוצים להתעדכן במה שקורה עכשיו, תמונת המצב של הקורונה. אנחנו איתך, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, איתן. כן, אז כאמור, הבוקר הנתון הנמוך ביותר במספר הנדבקים ביממה, רק 29 נדבקים. כן, זה מצב נהדר, אפשר לפתוח את הדיווח היום בחיוך והנחת רווחה גדולה מאוד. הפעילות שעשתה הממשלה והפעילות של הציבור נהנה לה, הנחיות הבידוד והריחוק החברתי הוכיחו את עצמן, ומדינת ישראל היום מגיעה למספר הנמוך ביותר של מספר החולים החדשים בקורונה, מזה חודש וחצי, מתחילת התפרצות המגפה בישראל. זה הזמן, וזו המציאות הטובה והנכונה ביותר, לנסות ולחזור, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה לחזור, אולי הוא לצאת או להתחיל שגרת חיים חדשה, שגרת קורונה, השגרה הסגולה, אם תרצי נקרא לכך, כאשר בממשלה, ממש בשעות אלו, השעות ארוכות, דנים בכיצד להחזיר את המשק והכלכלה לשגרה ולמציאות חדשה. אנחנו יודעים לדיווחים מישיבת הממשלה על הסחר מחר סביב ההנחיות השונות לגבי קעקועים, מכוני קעקועים וחופי ים ושחייה ומכוני כושר וכדומה. ככל הנראה אנחנו נמצאים כבר היום, מחר, יהיו יותר ויותר הקלות לציבור תחת מגבלות והגדרות ספציפיות לגבי ריחוק חברתי, חובת מסכות, היגיינה, חיטוי וכדומה. אבל אין ספק שזה הזמן הנכון ביותר שמנסים לחזור לשגרה. במצב אידיאלי היינו שמחים להישאר כולנו בבית ולהתגונן מפני הקורונה בצורה הטובה ביותר, פשוט לא להיפגש אחד עם השני. כמובן שזה לא אפשרי ולא ריאלי, ולכן אין ברירה אלא לנסות לשחרר מעט, לבחון כיצד זה עובד,
ולהמשיך לעקוב. כן, אבל כרגע אפשר לומר בכבר די ודאות, כמעט ואין קורונה בישראל. כן, כשכמו שאמרת, יאיר, הממשלה מתכנסת לאשר שורת הקלות, כשבמרכזן פתיחת שווקים, קניונים, חדרי כושר, משרד הבריאות למעשה הקדים את לוחות הזמנים והציע שההקלות ייכנסו לתוקף כבר ביום שישי או ביום חמישי הקרוב, אז אולי תנסה לעשות לצופים שלנו סדר ולהסביר להם איפה כרגע הדברים עומדים? האמת שלמשרד הבריאות לא הייתה ברירה, באוצר מנסים הרבה יותר לשחרר את המשק מוקדם יותר ומצפו בצורה הרבה יותר רחבה וחדה. היה היום ויכוח גם בישיבת הממשלה בין משה בר סימן טוב, מנכ"ל משרד הבריאות, לבין משה כחלון, שר האוצר, לגבי אותם החלטות, מתי לשחרר וכמה לשחרר. כמובן שבאוצר, במערכת הכלכלה ובמערכת החינוך, ובעוד מערכות, משרד התיירות, כל משרדי הממשלה רוצים כמה שיותר לשחרר את המשק, לאפשר לבעלי עסקים, לאפשר לאזרחים ולעובדים לחזור לעבודה תחת תנאי ריחוק ותנאים ברורים. כאשר הם אומרים למשרד הבריאות, אנחנו נאמר לך מה אנחנו רוצים שיפתח, ואתה תאמר לנו איך. משרד הבריאות, לעומת זאת, הוא לא רק רוצה לומר איך, אלא הוא רוצה יותר לקבוע מה ייפתח. יש פה מאבק מאוד מאוד גדול, מאבק מקצועי, סביב רצון כמה שיותר להגן ולשמור שהקורונה לא תתפרץ שוב פעם, כי צריך להזכיר ליטל, הקורונה כאן, זה שאחוזי התפוצה וההתחדשות של ההתפרצות של המחלה נבלמה והצלחנו להשטיח, דיברנו תמיד על העקומה שלא תהיה גבוהה מדי, אלא תעלה בצורה אחידה וקבועה, הצלחנו להפיל אותה, להשטיח אותה לחלוטין, אבל עדיין הקורונה כאן. ולכן אם אזרחי ישראל לא ישמעו להנחיות הבידוד ולא ישמרו על המסכות ועל הדרישות האחרות, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו גם חוזרים שלושה שבועות לאחור לסגר גמור ומוחלט על ישראל. כך שיש מערכת של איזון ובלמים וניסיון כל הזמן להיות עם אצבע לדופק כדי לבחון איפה אנחנו עומדים. שאלת אותי לגבי איך אנחנו נדע עם ההחלטות ואיכן ההחלטות עומדות. בעצם במשרד הבריאות מעמידים רף, כאשר מספר החולים החדשים יעלה על 300 חדשים ביום, תחת אילו קטגוריות, אז נדע שאנחנו עומדים בפני התפרצות קורונה נוספת, ואז יאלצו לקבוע הנחיות של סגר מחמירות שוב פעם. כן, כשאני רוצה באמת לשאול אותך, יאיר, יש דיווחים על פיתוח חיסון בסין, עד כמה הדיווחים האלו רציניים? אנחנו שומעים כל הזמן, כל יום, דיווחים על פיתוחים של חיסונים. אני מזכיר רק לפני חודשיים, שמענו במכון מיגל מקריית שמונה, שהצהיר שתוך 8 עד 10 שבועות הוא יפתח חיסון. עברו 8 ועברו גם 10 שבועות ויותר מכן, וחיסון אין. גם במכון הביולוגי בנסיין עובדים, וגם בכל העולם, גם בארצות הברית יש דיווחים על חיסונים. היום ישיבת נשיאים של כל רחבי אירופה, ראש הממשלה בנימין נתניהו, משתתף בוועידה בווידאו קונפרנס, ומצהיר כי ישראל תתרום 65 מיליון דולרים לטובת הקרן לפיתוח החיסון. אנחנו שומעים המון דיווחים על פיתוחי חיסונים, גם בסין כמו שציינת. אני חושב שאפשר לומר שעדיין מוקדם מדי לדעת את האמינות של אותם חיסונים. ייקח עוד זמן, עוד חודשים ארוכים, עד שנודע האם יש לנו חיסון פעיל. וגם, בואי נזכיר לך, גם אם יהיה חיסון בסין או בהודו או בארצות הברית, ימצאו חיסון עד שייצרו ממנו כמות מספקת, שגם תגיע לישראל, ייקח זמן. יש שורה ארוכה של מדינות עשירות וגדולות וכלכליות ומשמעותיות, מעצמות, שיעמדו בתור ביחד עם ישראל הקטנה ויאבקו על כל מנת חיסון. כך שגם אם היום נניח מוצאים חיסון, זה עוד לא אומר שמחר הוא מגיע לישראל, ואת יודעת מה, אפילו גם לא בעוד חודש וחודשיים, ייקח זמן. זה חיסון שיש שייך לחברה שתהיה מעוניינת לעשות עליו כסף ותמכור אותו למרבה במחיר כנראה. ישראל לא תעמוד בה כנראה ראשונה בתור, אלא אם כן אנחנו נהיה אלו שנפתח את החיסון. מה שזה אומר ליטל, במילים אחרות, צריך להתכונן לכך שחורף 2020-2021, מדינת ישראל תתמודד עם מגפת השפעת המוכרת לנו ועם מגפת הקורונה. המשמעות היא שכל אזרחי ישראל יהיו חייבים להתחסן משפעת. מדינת ישראל לא תצליח להתמודד גם עם תחלואת שפעת מגפתית, שזו מגפה לכל דבר, וגם עם מגפת הקורונה, שהיא מגפה לכל דבר, ולא, אין חיסון ואין טיפול. כן, עוד ארוכה דרך לחיסון. יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה. סבבה טוב.
כאמור, חוזרים לעניינים הפוליטיים, יומו השני של הדיון המצולם בבגץ, ההרכב המורחב של בגץ, הכולל 11 שופטים, דן הבוקר בהסכם הקואליציוני שנחתם בין הליכוד, לכחול לבן, מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, שלום, ערב טוב. אז הדיון הבוקר מגיע אחרי שאתמול התכנסו השופטים במשך 7 שעות, היום הם יידרשו להכרעה גורלית, אם ייתנו אור ירוק להסכם הקואליציוני, או לפחות לסעיפים העיקריים שלו, מה הערכה שלך? כן, קודם כל, אתמול הדיון עבר, והדיון אתמול עסק רק בנתניהו, האם נתניהו, כמי שהוגש נגד כתב אישום, יכול לקבל את המנדט מהכנסת כדי להיות, להתמנות ראש הממשלה ולהרכיב קואליציה. אני חושב שאנחנו לא יודעים מה תהיה הפסיקה כמובן, אבל לפי רוח הדברים, לפי עמדת היועץ המשפטי לממשלה, לפי שאלות השופטים וההערות שלהם לעותרים ולנעתרים, אפשר להבין שכך לפחות הערכה, שהדבר הזה יעבור, אבל היום הסיטואציה אחרת. פה מדובר בהסכם קואליציוני, שבעצם השופטים מפרקים אותו לכל חלקיו. הרי העותרים הגישו על כמה סעיפים, הם הגישו עתירה על כמה, מה שהם רואים כליקויים בהסכם הקואליציוני, דברים שמשנים ממש את שיטת המשטר בישראל. וכבר אנחנו יכולים לומר, לפי הערות השופטים, שהצדדים יצטרכו לשבת ולחזור לשולחן המסע ומתן כדי לתקן את ההסכם. למשל, אותו סעיף בחוק שמדבר, בחוק תיקון לחוק יסוד הממשלה, שאומר שצריך רוב של 75 כדי לשנות את חוק הרוטציה, אז כבר מדברים על זה בצדדים שזה יתוקן ל-70. הדבר הזה הוא מבחינת גן מכה, אבל זה דבר ראשון. ודבר שני, שגם הוא מכה לגן, זה החוק הנורווגי המדלג. כן. גם החוק הזה, כנראה שכחול לבן יצטרכו לוותר עליו, ולהודיע לבית המשפט שהם ויתרו על החוק הזה, וגם פה מדובר במכה לא קטנה לגן. למעשה, אפשר לומר שרוב הדברים הבעייתיים שהעותרים הצביעו עליהם, ושאולי גם יזכו להערות השופטים, או אפילו להחלטה נגדם בבית המשפט בסופו של דבר, אלה דברים שברובם קשורים לבני גנץ ולביטחון שלו להיות ראש ממשלה בעוד שנה וחצי, כן. פחות לנתניהו. ובכל זאת אני רוצה לשאול אותך, תן לנו תרחיש, איפה נמצא את עצמנו מחר, אם בגץ כן פוסלים את נתניהו, או איך תראה המערכת הפוליטית אם בגץ יפסול חלקים מההסכם הקואליציוני? אם בגץ, בניגוד לכל הערכות, פוסל את נתניהו, אני חושב שאנחנו... הדרך לבחירות תהיה בלתי נמנעת. הכנסת, צריך לזכור, הכנסת כבר למעשה עומדת לסיים את המנדט שלה בתוך, אני חושב, יומיים או שלושה. כבר אף אחד לא יוכל להרכיב קואליציה בזמן הזה, ולכן הולכים לבחירות, אין שאלה בזה. לגבי ההסכם הקואליציוני, לפחות נכון לעכשיו, הצדדים אומרים, אנחנו נשב ונתקן מה שצריך תיקון, זה נכון לעכשיו. מה יקרה עם הוועדה למינוי שופטים? דבר שנתניהו מאוד התעקש עליו, זה דבר שיפסל על ידי בגץ. פה לנתניהו בעצם תהיה הזכות לומר, ההסכם הזה הוא לא הממשלה שאותה רציתי, ולכן הוא יקדים את הבחירות גם כן. לגבי בני גנץ, גם הוא יצטרך לעשות שיקול. האם הוא בעצם סומך על מילתו של נתניהו לאחר שהמנגנוני הבטיחות שהוא יצר לעצמו נגוזו בבית המשפט, בעצם הוא צריך להסתפק איתו בלחיצת יד, ואפילו גם זה לא, כי אסור ללחוץ ידיים. אז הוא צריך בעצם באיזו מילה של כבוד, תן לי את מילתך שאתה נותן לי את ראשות הממשלה בעוד שנה וחצי, כן. וזו כבר דילמה של גנץ, זה או זה או בחירות, ולא בטוח מה יותר גרוע מבחינתו. איך שזה נראה כרגע, הדיון בבג"ץ ממשיך, והצדדים מביאים נכונות לתקן אותו ולא לפוצץ. ואם זה יימשך כך, אז זה מה שגם יהיה, וזו אולי הערכה. כן. אם יהיו הפתעות, יהיה פיצוץ, וזה אומר בחירות. כן, כרגע הדיונים עוד נמשכים. מתי טוכפלד, ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. שוב אומרים שלום וערב טוב לך, עורך הדין יוסי פוקס, מומחה למשפט חוקתי ומנהלי. אני רוצה לשאול אותך, למה בגץ בעצם מתערב בשאלה חוקתית שיש לה מענה, שיש לה חוק? מדוע? תראי, למעשה, אם נתחיל בדיון שהתקיים אתמול, למעשה באמת דיון פוליטי מתחילתו ועד סופו, זאת אומרת, הוא למעשה לא שפיט, אבל בעולם של הכל שפיט שיצר הכהן הגדול ברק, בעצם פותחים את הדלת בפני כל עתירה, שהרי טענות העותרים הן טענות נגד או חוקי יסוד מפורשים,
או החלטה פוליטית של רוב חברי הכנסת, שהיא לחלוטין מחוץ לזירה של הרשות השופטת. אגב, לכן גם אין סיכוי גם, בפועל. גם בגץ אקטיביסטי לא יעשה לעצמו גול עצמי, והתערב בשאלה של היכולת של ראש הממשלה להרכיב ממשלה, לבקשת רוב חברי הכנסת, אני מזכיר, לא השיקול דעת של הנשיא, אלא 61 ומעלה, בעצם 77 ח"כים שחותמים לנשיא שהוא ירכיב ממשלה. שגם באיזשהו מקום ראינו אתמול את שופטי בגץ ממש מנסים בכוח לחפש איזושהי פסקה אלומה, נשכחת, שיכולים להתעלות עליה. כלומר, ממש כאילו דעתם כבר נחרצה מראש. אני ששמעתי חלק ניכר מהדיון אתמול, הייתי אומר שרוב ההערות של השופטים דווקא רמזו על מה שפתחתי ואמרתי שסיכויי העתירות, באמת סיכויים קלושים לגבי עתירות נגד נתניהו. כן? כן. באשר לעתירות היום, ובצדק מתי טורפלד חילק, באמת סיפור שונה בתכלית. לא שהקרקע המשפטית היא איתנה, גם כאן טענות העותרים די קלושות. הייתי אומר כך, לפי פסיקה עקבית של בית המשפט העליון, הוא לא מתערב בהסכמים פוליטיים, יש בגץ ז'רז'בסקי הידוע, ואפילו ברק, שאמר שזה שפיט, אמר שהמקרה שבפועל בית המשפט התערב, זה מקרה קיצוני ביותר, ולכן מה שבגץ עושה, שימו לב, אני אומר לציבור, הוא לא מתערב בפן הפוליטי של ההסכם, אלא הוא דן בסעיפי חוק ספציפיים, הנוגעים לחוקי יסוד או לחוקים אחרים, שאנחנו יודעים שבגץ כבר נתן לעצמו את הסמכות לדון בחקיקה של הכנסת במשך שנים רבות, הוא ביטל בעצם 19 חוקים, אבל מה שאני מעריך שיקרה, זה שיהיה פה מקצה שיפורים, כי זה אינטרס משותף כרגע לנתניהו ולבני גנץ, לעשות תיקונים אי אלו ואחרים שימנעו את האפשרות שבגץ יתערב. כן. להערכתי זה מה שיהיה, אם כי בהחלט ייתכן מצב שבו סעיף שהוא קריטי למי מהצדדים ובגץ יבטל אותו, יוביל לבחירות, אני כרגע רואה סיכוי נמוך מאוד. אני אסכם רק בפן כמשפטן, כן. שבאמת זה לכאורה הצגה הכי טובה בעיר, גם השעה אתמול, וזה גם פתוח לציבור. אגב, על הדבר הזה אני מברך, על זה שהכל שקוף עכשיו. כשכולם יכולים לראות מה קורה שם בדיוק. הדבר הזה אני יכול לומר לך, הייתי שמח אם כאשר אני הצגתי תושבי גוש קטיף, לפני 15 שנה, אגב, בפני הרכב של 11 שופטים, ושם היה פגיעה קשה ביותר בזכויות אדם וכולי. כן. הייתי שמח שחלק מהדברים שנאמרו על ידי השופטים היו נשמעים בחוץ. אז זה דבר מבורך. יחד עם זאת, הפער בין ההצגה כן. לסיכוי הממשי שזה ישנה משהו גדול מאוד. כשאני רוצה באמת לשאול אותך, כי הבוקר הגשת לבגץ בשם הפורום המשפטי למען ישראל, עתירה לבטל את החלטתו של היועמ"ש נכון. מנדלבליט, לקבל עליו בעצם את תפקיד פרקליט המדינה בפועל. כן, האמת שמלכתחילה, היועמ"ש מנדלבליט היה מצוי פה בניגוד עניינים. אבל הניגוד עניינים הלך והחמיר, משום שברגע שממלא מקום פרקליט המדינה, דן אלדד, שרק בשל צו ביניים שהשופט מזוז הוציא, הוא בעצם הכהונה שלו הסתיימה, כי הוציא צו ביניים נגד אחת כהונתו, הרי הוא החל בבדיקה, הוא הודיע לציבור, במלא מקום פרקליט המדינה, שהוא החל לבדוק את התיק של מנדלבליט, באיזו עילה נסגר תיק החקירה שלו. איך יכול להיות מצב שבו, אחרי שהדבר הזה בבדיקה ועבר למבקר המדינה, היועמ"ש נוטה לעצמו את התפקיד ובעצם מסכל את הבדיקה בעניינו, לא נראה לי שיש ניגוד עניינים חריף מזה. אני שמח שהשופט התורן לא דחה את העתירה והורה למדינה להגיב. עכשיו, החלטה ניתנה לפני שעה קלה, בתוך כשבועיים, כי אני חושב שהמציאות שבו, גם מבחינת לזות שפתיים ציבורית, לא רק ניגוד עניינים למעשה מבחינה משפטית, מה, איך אומרים, אם בארזים נפלה שלהבת, מה יגידו השובי הקיר? מה הייתה תגובתו של השר אוחנה, אגב? הוא ניסה לטרפד את המהלך הזה? לא, אני חושב שהוא בעד, הוא חושב גם שהמצב הוא חמור מאוד, הוא פעל בדרך אחרת, שהיא גם נכונה, הוא פנה לנציב שירות המדינה, והודיע לו שמבחינתו, ההחלטה הזאת, הוא לא היה מוסמך לקבלה, ולכן המנכ"לית תשמש ממלאת מקום בפועל. כן, כשגם אחת השאלות שנשאלות בעניין הדיונים בבגץ, בעניינו של נתניהו, היא למה הם חיכו עד לאחרי הבחירות ולא לפני, אולי כדי לא לתת לנתניהו כוח, ובכל זאת 2 מיליון איש בחרו בליכוד ובנתניהו, ונשאלות פה שאלות עמוקות יותר, כמו מי קובע את מי ינהל את המדינה, הפקידים או העם. לכן אמרתי שהסיכוי שבגץ יתערב בשאלת כהונה של ראש ממשלה שנבחר ברוב עצום,
הוא קלוש, משום שבגץ יודע מה תהיה התגובה, והתגובה תהיה כזו שהוא יקבל, שתהיה עוד סיבוב של בחירות, נתניהו יקבל עוד יותר קולות, ואז אולי החקיקה שתיטול את הסמכויות מבגץ תהיה הרבה יותר מקיפה, ולכן אני חושב שבעניין הזה הם עשו גם שיקול פוליטי. כן, כדי לא לזעזע כאן קצת את, את המדינה, שגם ככה הנושא הזה מאוד מאוד נפיץ, וגם ככה אנחנו אחרי שנה של שלוש מערכות בחירות. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חמאס, החלו אסירים יהודים שרצחו ערבים על רקע לאומני לנסות לקדם את שחרורם. נמצא איתנו עכשיו על קו הטלפון, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. שלום, ערב טוב. שלום ליטל, ערב טוב גם לך. כן, אז אתה עם הפרטים בעניין הזה. כן, ברקע, כמו שאמרת, שמתנהל מסע מתן לחילופי שבויים ואסירים. החמאס כמובן דורש את האסירים שלו, האסירים שנשפטו בעוון רצח יהודים. הישראלים, הישראל, דורשת את החזרתם של שני השבויים, שני הנעדרים שלנו, אדר גולדין ואורון שאול, זכרם לברכה, ואת שני האזרחים הישראלים. ואז מתבררת לעובדה, היום ככה אני מקבל מידע מתוך שירות בתי הסוהר, שאסירים יהודים שרצחו יהודים, ובהם בראשם עומד ג'ק טייטל, דורשים גם הם להיכלל במשא ומתן הזה. לא ייתכן שהמדינה תשחרר רוצחים פלסטינאים או אנשי חמאס לטובת העסקה הזאת, ואנחנו שגם רצחנו בצד השני בדיוק באותו סיטואציה, בדיוק באותו מובן, רקע אידיאולוגי, אנחנו נשאר מאחורי סטורג ובריח. והדיון הזה יתגיים לא רק בבית המשפט העליון, אלא גם ימשיך ויתברר בגופים שונים של הוועדות השונות. שכן אני רוצה להזכיר לך לצופים, שמיד אחרי עסקת שליט הייתה ועדה שהוקמה כדי לשדר לעם היושב בציון את המציאות המאוד שקופה. מי זכאי להיות משוחרר? האם אנחנו יכולים לתת 1,035 מחבלים רוצחים כמו שהיה בעסקת שליט, וכל אחד מהם רוצח בפועל גם כן לאחר מכן? באיזה ערוצים הם מנסים לקדם את הדרישה הזו, קובי? קודם כל הם פונים לבתי המשפט. ודבר שני, הם פונים לאותה ועדה שאמורה לתת את החותם, האם העסקה הזאת קצרה, אם לאו. כיוון שהעסקה הזאת עכשיו, בניגוד לעסקת שליט, תהיה דורשת את האנשים הללו שיושבים בוועדה, שהם יאשרו האם העסקה הזאת תהיה ותצא לפועל, או האם העסקה הזאת לא תצא לפועל. כן, באיזשהו מקום אני נוטה להאמין שזה לא משהו שיהיה כרגע על השולחן, מטבע הדברים, זה נכון. לא נמצא בראש סדר מעייניה של המדינה, מה גם שעמות המוסר שלנו שונות מעמות המוסר של אויבינו. לגמרי, מסכים איתך, אבל אני מביא את הדברים כפי שהם צצו היום במשך כמה שעות, גם ברשתות וגם עורכי דין שתרחו להתקשר אליי ותרחו להביא את הדברים הללו לידיעת הציבור. כן. בוא תעשה גם אתה את הצד שלנו, אז אנחנו מביאים את הדברים שלהם גם כן. כן, אני רוצה להספיק איתך עניין נוסף, קובי. במהלך הלילה סיכל כוח צהל ידוי בקבוקי תבערה סמוך לוורד יריחו. אתה עם הפרטים בעניין הזה. נכון, כאן אנחנו רואים עד כמה התגברות הטרור ביהודה ושומרון נמשכת בשקט בשקט. ידועי בקבוקי תבערה לא היו, הם לא דבר חדש. הם לא היו שם רק בתקופה האחרונה, הם היו שם מאז ומעולם. אבל בדרך כלל זה היה כלפי רכבים ישראלים שנוסעים בכבישי יהודה ושומרון, פעיתים בערבים, פעיתים במשך היום גם כן. אבל כאשר כוח של צהל מבחין במערב מתוכנן של קבוצה של מחבלים, סמוך לוורד יריחו, זה יישוב שנמצא מעל העיר יריחו, והסיור הזה מבחין בהם כאשר הם נמצאים בתוך המערב, מתכוונים ומתכוננים לשגר ולשלוח את בקבוקי התבערה הללו לעבר כוח של צה"ל. הם ידעו שכוח של צה"ל מסתובב באזור הזה, כיוון זה פטרול קבוע. כלומר, זה לא דבר שבא בגחמה של 3-4 ילדים שיוצאים בבית הספר ומיידים ומחנה הפליטים אל הרוב ומיידים בקבוק תבערה, שכמובן שזה חמור בפני עצמו. הפעם זה דבר מאוד מתוכנן, הכוח פועל בצורה נכונה, מביא למעצרם. אבל זה מלמד עד כמה השטח ביהודה ושומרון נפיץ. זה לא רק שלושת הפיגועים שהיו בשבוע האחרון, זה ממשיך גם היום באימותים מאוד קשים שהיו במחנה הפליטים אל הרום שהזכרתי, זה ממשיך באימותים שהיו בעיסאוויה, במזרח ירושלים, כן. וזה נמשך עם האירוע הזה
אצל ורד יריחו. כן, אין רגיעה גם בעת הזו של הקורונה. קובי, אתה גם מעדכן על הידרדרות היחסים בין סוריה ורוסיה. כן, כל הסיפורים שאנחנו שומעים בחודשיים האחרונים, בחודש האחרון, בייחוד בשבוע האחרון, על כך שלפי פרסומים מזרים ישראל תוקפת בסוריה ומנסה לשטח את העקומה בלשון הקורונה של המציאות האיראנית בסוריה, אנחנו מנסים להבין מה קורה בעצם. הרי הרוסים היו פטרונם של הסורים, וכל אימת שישראל פעלה, תרח שם שר החוץ הרוסי להאשים את ישראל ולהזהיר את ישראל לבל תפעל במרחב הזה. גם האמריקנים היו מאוד זהירים בתגובות שלהם. כאשר אתה מצפה וכאשר אתה רואה את התמונות שבאות מסוריה, אתה מבין שמשהו השתבש שם, ומסתבר את העובדה שישנו עכשיו בחודש האחרון, ובייחוד בשבועיים האחרונים, קרע מאוד משמעותי בין רוסיה לבין סוריה. זה הגיע לידי סי, כאשר הנשיא הרוסי, פוטין, מגיע לבקר בבסיס חממים, זה בסיס של הצבא הרוסי, במערבה של סוריה, ואז הנשיא אסד יוצא אליו, במקום שהשליט יבוא אל השליט, אז ככה יוצא אחרת. גם מקורבו של הנשיא אסד, שיש לו הרבה מאוד נכסים ברוסיה, מסתבר שהוא שמו עליו את עינם הרוסים, כיוון שהוא נגד האינטרסים שלהם. בגדול אני יכול להגיד רק במשפט אחד, הסיבה להתקרבות היחסים, הם טוענים שהמשטר של אסד מאוד מושחת, מאוד דואג לעצמו, מאוד דואג לאינטרסים שלו, הם אפילו מפרסמים איזשהו מידע על כך שעשו סקר לקראת הבחירות שתהיה לשנה הבאה, שרבע מהאוכלוסייה של הסורים רק תומכת באסד. ולכן כן. הרוסים אומרים, אנחנו לא קיבלו שום אינטרס, אנחנו רוצים לסגת מכל העזרה לסורים. אוקיי, אולי לפני שנשחרר אותך, קובי, עניין נוסף שמכה גלים ברשת כבר מאתמול, בעקבות סרטון הרקדנים של נועה קירל, צהל מבטל לתפקיד הרקדן הצבאי, כך החליט ראש אכ"א מוטי אלמוז. כן, צריך להסביר לצופים שלנו, רקדנים צבאיים זה מקצוע, זה אומנים מוכשרים בתחומם, שכמו שיש זמרים בלהקות צבאיות, כמו שיש נגנים בתזמורת. ממתי זה מקצוע בצהל? אני לא הכרתי את זה עד הסרטון של נועה קירל. אז מסתבר, האמת היא שגם אני לא הכרתי, אבל מאז ששוחחתי בשבועיים האחרונים עם ראש אכ"א, אלוף אלמוז, מתברר את העובדה שישנה כזאת יחידה בצבא, ישנו כזה מקצוע בצבא. אנשים אומנים שהיו בשנותיהם האחרונות בתחום הזה, כמו אומנים של מוזיקה ושירה, אז מסתבר שברגע שראו את התמונות הללו, בטקס של הר הרצל, בטקס המסעות, שחיילים מפזזים ומחרקרים סביב קבר חוזה המדינה בטקס הזה וסביב הזמרת הזאת, נכון שהיא חיילת ואומרים לנו בצהל בערב הזה שהיא פעלה לפי הפקודות. כן, אגב זה לא רק בטקס המסעות, זה גם בהופעות שנועה קירל ערכה למעשה בבסיסים צבאיים ברחבי הארץ. ולכן הם אומרים שנועה קירל פעלה לפי ההנחיות שלהם, הם לא, ולכן החליט ראש אכ"א לבטל את המקצוע הזה, אז ניטל, אני צריך ללחזב אותך, לא רק שלא שמעת, אלא גם לא תשמעי את זה בעתיד. אני לא אשמע על מה, על זה ש... על כך שישנם שיש רק עוד רקדנים צבאיים. יותר לא כן. יהיה המקצוע הזה. כשאגב אותם רקדנים טוענים שזה גם התפקיד שלהם באזרחות, ממש כמו להיות ספורטאים, והתפתח דיון שלם סביב האם בגלל שזה גוף פטריארכלי, בגלל שרקדן נחשב למקצוע פחות גברי, נהיה דיון שלם סביב האם לאפשר להם או לא, או מה ההבדל בין להיות רקדן ללהיות זמר בלהקה צבאית, אז אני מניחה שהדיון הזה עוד יימשך בעניין הזה. תלוי מראש אכ"א אחרי מוטי אלמוז. כן, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. תודה. תודה, להתעלם, טוב. בעולם ציינו אתמול את יום חופש העיתונות. בעולם הערבי ציינו את מצבם הגרוע של העיתונאים במזרח התיכון. אסף גיבור כתב לענייני ערבים, מקור ראשון, אתה עם הפרטים. אסף, עוד לא איתנו, אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה ומיד נשוב אליו.
חזרנו בלשכתו של קצין בכיר בצה"ל, מפקד חטיבת יהודה, תלוי מכתב, או היה תלוי מכתב, שכתב סבו במלחמת השחרור, רק שחלק מתוכן המכתב מכיל בתוכו דברי ביקורת כלפי החרדים שלא הצטרפו למלחמה. מצטרף אלינו עכשיו מי שהיה, החייל שנתקל למעשה במכתב והעביר תלונה לצה"ל. שלום לך, אברומי לינשה, לשעבר קשר בחפ"ק סמח"ט יהודה. שלום. וברכה. אז ספר לנו על המכתב הזה בעצם, מה תוכנו, מה ראית שם? המכתב בעצם נכתב במלחמת השחרור, סבא שלו כתב את זה, והוא בעצם מציין מה שנכתב בעצם במכתב, והוא מספר על... ראית את התוכן של המכתב? כן, אבל תספר לצופים שלנו שאולי אם אפשר לראות את המכתב, אם אפשר להראות אותו, כן. כן, בגדול, כשנכנסתי אליו, הוא בעצם הראה לי את המכתב, אפשר לציין, לפני הכל, מדובר בקצין איכותי, לא מדובר בקצין חלילה שבא לפגוע. אבל כנראה הוא לא הבין את המשמעות, לדעתי, את ה... אז מה כתוב שם באמת? נסה להגיד לנו מה כתוב שם. מתידו סנטי את הדתיים, האויב פורץ לעיר העתיקה, ועיתוני אגודת ישראל צועקים, ולא לשעה קלה, הם דותנו בכך התורה באה לנו, ואם פסקה רננת בתי התפילה, יבוא השמד. מחדשות היום, האויב פורץ לעיר העתיקה, בכל בתי הכניסה שבה גוברת התפילה, ברור שתצא להם זו. ואז הוא ממשיך, אין בכוחה לשלוח תגבורת להצלתם, ראויים לשנאה, לא כך. בעצם זה מכתב שמאוד מאוד פוגע, זאת אומרת, אם מכתב כזאת היה פה כתוב על מגזר ערבי, כן. באותם מילים פשוט היית מחליפה והיית כותבת את זה על אתיופים, הייתה אתיופית, או על מגזר ערבי, אני מאמין שזה לא היה עובר בשקט. ואתה מדבר עם, עם אותו קצין, ומה הוא אומר לך? במהלך השירות ניסיתי מאוד להכיל את זה, וממש כל בוקר לקום ולראות את זה מחדש. יותר ייחלתי את זה בפנים, כי מאוד רציתי את התפקיד. זאת אומרת, לא... זה, אבל כשהיה סליחה... לא בחרת להתעמק איתו? להתעמת איתו על הדבר הזה? בסוף סגן אלוף, זה מחוף. יכול למחוק אותך בקלות. אבל כשעשיתי את הסליחת סיכום, וכן פתחתי את זה בפניו, ביקשתי ממנו, קודם כל הסברתי לו שהמכתב הזה בעצם פוגע, ואמרתי את זה ממש בדמעות, זאת אומרת, בכיתי בדמעות, והייתה שם קצינת חינוך, ומאוד היה ורשמה כאילו את הפרוטוקול. כי אתה גם הוכחה שהנה, יש חרדים שמתגייסים לצה"ל ונותנים את חומתם למדינה. נכון, וזה מבאס. כאילו, כביכול אתה בא, באמת אתה מקריב, אתה נותן את האמון שלך בצה"ל, ופתאום זה בא לך בבומרנג במקום לא צפוי. והכי באס הזה כאילו שכן הצפתי את זה, כאילו, ציפיתי לאיזושהי תגובה, או אפילו סליחה. בסדר? אפילו זה לא היה בסדר, אבל זה לא הגיע. יותר נימה של צחוק וזלזול. איך הוא הגיב? והיא הבנה של חומרת העניין. איך הוא הגיב? ממש, בצחוק. בהקלת ראש. הוא חשב שאני צוחק איתו. אז כשהגשתי את הקבילה, חיכיתי להשתחרר, פחדתי עוד פעם שיתנקלו לי אחרי זה. אז ממש שבוע לפני השחרור הגשתי את הקבילה. התקשרו אליי לפני, ממש שבועיים אחר מכן. התקשרו, אמרו לי, תשמע, בגלל הקורונה אנחנו מורידים את הקבילה. הייתי בהלם. איך זה קשור? איך זה קשור אחד לשני? אין לי, אני לא יודע להסביר את זה. אמרתי להם, כאילו, מה זה קשור? זה אירוע חמור שאם זה היה נכתב על מגזר אחר, אז שום דבר לא פעולה עובר בשקט. וממש התאמרתי עם הקצין, אמרתי לו, אני מצפה באמת שצהל, לפחות תאכלו את הביקורת, תקבלו את הביקורת, תנסו לעשות עם זה משהו. אני לא אומר, לא יודע מה, אבל... כלום, כאילו, ממש התחננתי ואמרתי לו, תשמע, אני, הדבר האחרון שאני רוצה לעשות זה להוציא את הדבר החוצה. אני רוצה שתטפלו ואני מצפה מכם באמת, כמערכת, לדעת להכיל ביקורת ולדעת לטפל באירוע כה חמור. לדעת שאנחנו גם בעידן שבו מנסים לגרום לכמה שיותר חרדים להתגייס לצה"ל ולתת את חובתם. זה אפילו לא אם נקבל חרדים. באיזה מקום מותר לי לעשות כזה מכתב על מגזר, גם חרדים לא היו מתגייסים. נכון. זה היה מצדיק את זה, כאילו, זה פשוט, זה כאילו, זה אני מאמין שלי. כלומר, דובר צה"ל הוציא את אותה הודעה לתקשורת רק אחרי שכבר הדבר הזה יצא החוצה? נכון. זאת אומרת, כשהגשתי את הקבילה, ממש הייתי צריך להתחנן. כמעט היה לי 10 שיחות והכל מתועד, ממש התחננתי, בבקשה, תטפלו בזה. אז בוא באמת נקריא את תגובת דובר צה"ל, כי הם אומרים, לאחר שהתקבלו תלונות בעניין, הנושא הוא עבר וטופל בידי מפקדים, והתמונה הורדה ממשרדו של הקצין תוך זמן קצר. לא הייתה בכוונתו של הקצין לפגוע ברגשותיהם של החיילים המשרתים תחתיו. כך
כך הם אומרים, העובדה שהורידו את התמונה משביעת רצון מבחינתך? ממש מצחיק, זה אפילו כביכול בוא נשתיק את האירוע. כן. זאת אומרת, מההתחלה הם ניסו להשתיק את האירוע. יכול להיות, אגב, שאותו קצין פשוט לא היה מודע לעובדה ש... לא, הוא היה מודע. זאת אומרת, גם דיברתי עם המח"ט וניסיתי לציין את זה בפניו, שזה פוגע. זאת אומרת, גם כשעזבתי, הוא היה צריך להיות מספיק חכם, יש לו עוד מלא חיילים דתיים וחרדים תחתיו. הוא היה צריך להיות מספיק חכם להבין שזה פוגע ולהסתיר את זה. והוא לא עשה את זה. זאת אומרת, כל הדרך הזאת, במקום שצהל יפגע משמעתית, יטפל משמעתית באותו אירוע, והתייחס לזה בשיא הרצינות, מה שהוא עשה זה פשוט צחוק, וכביכול, כל זמן שמדובר בחרדים, אז תיסלם, כאילו, אפשר לעשות מה אפשר, דופקים בזה תגובה בתקשורת, אפילו לא הרעה משמעתית, כלום, כי אם זה היה על אתיופים, היה פה הדחה, והיה פה, היו מייצרים פה הרתעה שזה לא יחזור על עצמו, וזה לא האירוע הראשון שקורה, שיש, שחוזר על מנת הקצינים. כן, זה גם מאוד קל לשסות את האלה באלה במגזר החרדי. זה לא סוד, הרי אדם החרדי... עושה רושם שהכי קל למעשה. אדם החרדי היום ברחוב הישראלי מותר, כאילו, מותר לדרוך עליו, להגיד עליו מה שרוצים, וללכלך עליו ולשמיץ. אף אחד לא... זאת אומרת, אני לא רוצה להביא פה שמות של כתבים, אבל בסוף, את יודעת מה קורה, מה הלך... זאת אומרת, אני הולך ברחוב ואני מרגיש שנאה מהציבור הכללי, זה לא נוצר לבד. ואף אחד לא התעמת מול השנאה ומול מה שקורה בציבור, כן. כאילו, כללי. כן. אגב, אתה פועל בחיי היום-יום שלך בניסיון לשכנע החרדים להתגייס, להתגייס לצהל? אני אומר, ביום שצהל אין צורך לשכנע. זאת אומרת, אתה בא לשכנע כשאתה לא באמת יודע לתת מענה. ביום שצהל באמת ידע לתת מענה, ואני אגיד לך, באמת יש פלוגות מדהימות. שעושים עבודת קודש, ויש את המנהלת חרדים שעושה עבודת קודש, והם באמת משקיעים המון המון זמן. לא כדאי לשכנע, אלא כדאי באמת לייצר פלטפורמה ראויה, ויש היום פלטפורמות כאלה, וזה מדהים. אני אגב מסכימה שהדבר הזה צריך לבוא לצמוח מתוך המגזר החרדי. כלומר, יש לא מעט יוזמות של חרדים למען חרדים שמנסים לשכנע מתוך המגזר ולא לכפות עליהם בצורה ממשלתית או בצורת חוקים, חוק הגיוס כאלה ואחרים, כי זה רק יוצר אנטגוניזם, וזה לא באמת מעודד. חד משמעי. וגם צריך להבין שבסוף, אם המערכת באמת תדע להכיל את הדבר הזה, ותדע לתת לו מענה כמו שצריך, ותתייחס אליו בשיא הרצינות, זה פשוט יקרה. זה לא יקרה ביום שיש קצינים ברמה של סגן אלוף, כאילו בדרגת סגן אלוף. אתה נתקלת ברמת גבה כשהודעת שאתה רוצה להתגייס לצהל? המון. איך הגיבו לזה? בסוף זה חריג. בסוף זה צעד אמיץ, לעשות כזה צעד. אבל אני מאוד התבאסתי, יכול להגיד, דווקא מהטיפול של צהל באירוע הזה. זאת אומרת, כל היה המון המון חוסר, כאילו. אבל אני יכול להגיד לך לציין עוד פעם, המנהלת החרדים, בראשות, נראה לי, סגן אלוף תלם חזן, עושה עבודת קודש, באמת צריך ממש להעריך ובאמת קידוש השם. כן. קודם כל, אני חייבת לומר לך ישר כוח, ותודה גם על השירות שלך ועל התרומה שלך לצהל, וגם על העובדה שאתה מתעקש שתהיה אהבת חינם ולא שיסוי של מגזרים אלה באלה. אני חושב שביום שנוכל להכיל ביקורת, ולטפל בדברים בצורה כירורגית וברורה, ונדבר על זה, דברים פשוט ייפטרו. כל דבר, כל זמן שמדחיקים דברים ומשתיקים את זה, זה לא יביא לנו פתרון. זאת אומרת, זה לא ישנה מצב. מסכימה, מסכימה, ואין ספק שעשית את הדבר הנכון, אברומי לינץ', תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. שמחה, תודה רבה. אנחנו חוזרים לעולם הערבי, בעולם כאמור ציינו אתמול את יום חופש העיתונות, ובעולם הערבי ציינו את מצבם הגרוע של העיתונאים במזרח התיכון. אסף גיבור, אנחנו איתך, כתב לענייני ערבים של מקור ראשון, אתה עם הפרטים. שלום, ערב טוב. כן, אז כמו שציינת, אתמול ציינו בעולם כולו, ובפרט בעולם הערבי את חופש העיתונות, בעולם הערבי את היעדר חופש העיתונות, וזה התבטא בשלל מאמרים. קריקטורות שבהם בעצם מראים את העובדה שהעיתונאים במזרח התיכון סופגים, הם בעצם אויבי המדינה, אויבי המשטר, משטרים הדיקטטורים, יש צורך לציין, הם נעצרים, הם עוברים עינויים, נעלמים ונרצחים, ובשלל קריקטורות ציינו את היום הזה, כמו למשל קריקטורה שנראה בכתב בעצם טלוויזיה שהוא משדר מאחורי סורג ובריח, או עיפרון שקשור אליו חבל תלייה, בעצם מותו של התקשורת, מותו של התקשורת של האמירה הציבורית של העולם הערבי. יש צורך לציין שבחמאס דווקא בחרו לציין איזשהו כתב שמת במהלך, נפגע במהלך
הריאקציה, המחאות על הגדר. אותו כתב בעצם שירת גם כפעיל חמאס בפועל, גדס דין קסם, הזרוע הצבאית של חמאס, שזה הם פחות ציינו. כן, אבל יש משהו חיובי אסף בלראות את הקריקטורות הללו ואת הביקורת שהם מעבירים בעולם הערבי על חופש העיתונות. חיובי מבחינת ישראל, שהיא בעצם הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, כמובן. כן. אבל יש צורך לומר שהפעילות של עיתונאים זרים, גם ישראלים, במדינות כאלה ואחרות, גם אני נתקלתי לא אחת במה שנקרא, בעוינות כלפי עיתונאים במדינות כאלה ואחרות במזרח התיכון, והעבודה הזאת, עבודת השטח של עיתונאי, נעשית יותר ויותר קשה, בשל העובדה שבעצם הם נחשבים, כמו שפתחנו את האייטם הזה, כאויבי המדינה, אויבי המשטר הדיקטטורי. כן, מעניין מאוד. עניין נוסף איתך, אסף, הרשות הפלסטינית ממשיכה לקרסם במשילות הישראלית, והיא עוצרת ארכיאולוגים ישראלים היום. כן, יש צורך לפתוח ולומר שישראל בעצם מאפשרת נוכח הקורונה פעילות נרחבת ביותר של המשטרה הפלסטינית, של כוחות הביטחון הפלסטינית וגם של שירותי הרפואה. המטרה היא בעצם לעצור את התפשטות הקורונה באופן כללי, ותחת הכותרת הזאת אנחנו גם שמענו היום על מעצר של ארכיאולוגים שעבדו בצפון השומרון, מעצר שבעצם בוצע על ידי המשטרה הפלסטינית שהקימה מחסום באזור C. כמו כן, אנחנו ראינו גם פעילות של כוח 101 חמוש באזור מוניציפלי של ירושלים. היום צילמתי, כפי שאתם בטח מראים על המסך, צילמתי פעילות של אמבולנסים, של כוחות רפואה פלסטינים שבעצם בודקים, עורכים בדיקות לפועלים שנמצאים במגע עם יהודים. המשטרה הפלסטינית נותנת דוחות, פועלת באופן משילותי לגמרי בשטחי C, ממש כמה דקות מיישובים יהודיים, נגד מוכרים שמוכרים, מעזים למכור ליהודים באזור הזה, ובהחלט אנחנו רואים פה דה פקטו מעשית פעילות שהן של הכוחות הביטחון הפלסטינים, הן של המשטרה והן של כוחות הרפואה הפלסטינים בשטח, כמובן בתיאור עם ישראל, אבל מה שנקרא חוצים פה קווים אדומים שאף פעם לא נחצים. כן, אין דין ואין דיין. אסף גיבור, כתב לענייני ערבים, מקור ראשון, תודה רבה לך. להתראות, שלום. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. מביא איתו אין ספור יוזמות לערבות הדדית. אחת מהן נפתחה ממש החודש, מיזם עוגות יום הולדת לחיילים בודדים, יוזמה מקסימה שמחברת בין משפחות לבין חיילים בודדים ביום הולדתם. שלום לשיר אלסון, האחראית על היוזמה. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ספרי לנו על מאיפה הגיע הרעיון ליוזמה המקסימה הזו. אז האמת שביום העצמאות, יום רביעי האחרון, ישבתי בבית, ראיתי את כולם חוגגים יום הולדת למדינה, כשזה מדובר בימי הולדת של קרובים שלנו, של אנשים שקרובים אלינו ולעצמנו, אנחנו מכינים עוגות ומתכוננים. ויצא לי לדבר עם המשפחה שלי, ההורים שלי עלו לארץ, אמא שלי הייתה חיילת בודדה, הצעתי את הרעיון הזה והיא אמרה לי שזה יכול מאוד לשמח חיילים בודדים. העליתי את הרעיון בקבוצת פייסבוק שפועלת למען חיילים בודדים, ובאמת ככה היה הרבה עידוד. הייתה פעילה אחת בשם נועה מדעי, שהיא בעצם הצטרפה אליי, וביחד אנחנו מובילות את הקבוצה הזאת בפייסבוק. ואיך אתן בעצם מגיעות לאותם חיילים בודדים, לימי הולדת שלהם? זה נראה לי מבצע לוגיסטי מסובך. כן, זה מבצע לוגיסטי, אבל זה באמת נעשה מכל הלב, אז אנחנו לא רואות בזה משהו מסובך. התחלנו להפיץ את זה מפה לאוזן בעצם בפייסבוק, לשתף, להריץ, בוואטסאפ, ואנחנו מקוות להגיע לעוד ועוד חיילים בודדים, כי באמת זה נחוץ וזה חשוב. אני אוסיף נקודה קטנה שקראנו לקבוצה הזאת לזכרו של צביקה לוי, אבי החיילים הבודדים, באישור של משפחתו. והוא בעצם ראה את כל העניין הזה של חיילים בודדים כאופציה ליצור להם בית במשמעות מאוד מאוד חשובה. אז גם לנו היה חשוב לציין את זה ולהנציח אותו ככה.
כן, זה באמת, באמת חשוב לקרוא ליוזמה הזו על שמו, ואיך באמת אתם מגיעים לאותם חיילים בודדים? האם יש איזשהו שיתוף פעולה מצד צהל שנותן לכם גישה אליהם, או שפשוט אותם חיילים פונים אליכם באמצעות הפייסבוק? אנחנו בינתיים הפצנו בפייסבוק ובוואטסאפ, ביקשנו מחברים, ממשפחות, מאנשים בפייסבוק, בעצם ליצור קשר עם קצינות תש וחיילים ואנשים שמקושרים. לנו אין קשר ישיר לצבא, ואנחנו באמת מנסות כמה שיותר להפיץ את זה בימים האלה, זה מיזם ממש חדש, אז עדיין לא הגענו להמון חיילים, אבל נועה שעוזרת לי, מתנדבת עם חיילים. אז תני לנו דוגמה לסיפור אחד שכבר קרה, כי ראינו את אחת התמונות, ספרי לנו מה היה שם, איך נוצר החיבור, מי התנדב להכין את העוגה, ואיך החייל הגיב. קודם כל, חייל שמקבל עוגה, עוגת יום הולדת, כשהוא לא מודע לכך ולא מוכן לכך מראש, אלא מילה, טופס, אי שם, ופתאום יוצרים איתו קשר לקראת יום ההולדת שלו, זה הדבר הכי מרגש שיכול להיות. אז כל רגע כזה הוא רגע מרגש, לא רק הרגע שאתם רואים על המסך. הרגע הספציפי שבו בעצם מתנדבת, מגיעה ונותנת עוגה לחייל בודד, זה רגע שאי אפשר לתאר אותו במילים. אנחנו קיבלנו אין ספור פניות בימים האחרונים, כולם מתארים את זה בהתרגשות עד כדי דמעות ברמה הזאת. מקסים, מקסים. אז מי שרוצה להתנדב ולהכין עוגות, איך מוצאים אתכם בפייסבוק? אנחנו נקראים עוגת יום הולדת לחייל הבודד, לזכרו של צביקה לוי. מקסים, ישר כוח על היוזמה הבאמת מקסימה הזו. שיר אלסון, תודה רבה לך. תודה רבה, תודה. עם ישראל ברגעים הקשים תמיד מחמם את הלב. אנחנו נשארים עכשיו בענייני קורונה ורוצים לעבור ליוון, שם הבוקר החלו לחזור לשגרה אחרי סגר ממושך למעשה. ענף התיירות מהווה חמישית מהכלכלה היוונית כולה, לכן אין זה פלא שהיוונים ממהרים לחזור לשגרה ומתאמצים לשמור על אופטימיות. שלום למורן שטרסלר, בעל מסעדה ברודוס. שלום, שלום, את שומעת אותי? כן. אני שומעת אותך היטב, ואני רוצה לשאול אותך, אחרי למעלה מחודש שבהם היה אסור לכם לצאת מהבית בלי סיבה מוצדקת, איך נראיתה היום רודוס? אז היום באמת זה פעם ראשונה שאפשר לצאת לרחובות בלי לשלוח אס-אמס. זאת אומרת, עד עכשיו מי שרצה לצאת היה צריך לשלוח אס-אמס עם אחד משש קטגוריות סיבות חירום, בוא נגיד את זה ככה, שנתנו. היום אפשר לצאת, ולא צריך להחזיק עלינו דרכון או תעודה מזהה או משהו כזה, ומספרות פתחו, וחנויות בגדים קטנות, זאת אומרת לא זרה ו-H&M, אלא חנויות יותר קטנות פתחו, לאט לאט חיים מתחילים לחזור פה לשגרה פחות או יותר. כן, כשאתה בעצם מנהל שם ברודוס מסעדה, בית קפה, וגם אתם נאלצתם למצוא דרכים יצירתיות להמשיך למעשה להתפרנס, עברתם למשלוחים. כן, אני בעצם משלוחים וטייקווי היה אפשר לעשות כבר לפני, ממש בתחילת הבידוד. אני פשוט צריך להסתגל למצב, אני מעולם לא נסעתי על טוסטוס, ואני פה כל היום עולה על טוסטוס, שם כסדה ועושה משלוחים. פשוט עסקים יצטרכו להסתגל, זה לא משהו שהולך להיגמר בקרוב. גם הדיבור עכשיו הוא שגם אם יפתחו, ומדובר פה על סוף החודש, על סוף מאי, תחילת יוני, אז גם אי אפשר יהיה, זאת אומרת, לא יהיה ישיבה בפנים, אלא רק במגבלות מסוימות, ישיבה בחוץ, גם במרחק של 2 מטרים, שזה הולך לעבוד בעיה מאוד גדולה, כי לא להרבה עסקים יש מקומות ישיבה בחוץ, וגם במרחק של 2 מטרים, זה אומר שאפשר לשים שולחן אחד, גג 2 שולחנות בחוץ, שזה הולך להיות בעיה מאוד מאוד עצמית. כן, כשלשר התיירות היווני יש באמת תחזיות אופטימיות לגבי פתיחת שוק התיירות, והוא אומר שאיי יוון ייפתחו לתיירות כבר ביולי הקרוב, כלומר בעוד חודשיים. זה ריאלי מבחינתך?
אני מאוד מקווה שכן. תראי, ביוון התמודדה עם המצב הזה בצורה מדהימה. כמעט, זאת אומרת, באופן יחסי, כמות החולים וכמות המתים היא קטנה בצורה משמעותית מכל העולם. על אחת כמה וכמה האיים, זאת אומרת, סתם לצורך העניין, אני גר ברודוס עוד מעט בחמש שנים, כרגע אין אף חולה ברודוס. זאת אומרת, רודוס זה אחד המקומות הכי בטוחים בעולם כרגע, וגם שאר האיים. זאת אומרת, גם צריך להבין שהתיירות זה חלק מאוד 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 משמעותי מהכלכלה של יוון. כן, כמו שאמרנו, חמישית מהכלכלה היוונית, השאלה באמת אם אין את החשש הזה שברגע שיפתחו השמיים, אותה בועה בטוחה שהצלחתם לשמור עליה כל כך יפה, תתנפץ. יכול להיות שהיא תתנפץ, אנחנו לא יודעים את זה, יש במובן הזה חשש, אבל אי אפשר לסגור את האיים ואי אפשר לסגור את יוון לתיירות. בעיקר כי כך... מדובר במכת מוות עבור הכלכלה היוונית, אחרי שכבר סבלה ממשבר כלכלי חמור שנמשך למעלה מעשור. אני חייב לציין שהיא חוותה משבר, אבל באופן יחסי... גם לישראל, שאני בתור ישראלי, אני יכול להגיד לך שהתמודדה עם זה בצורה כלכלית, במובן הכלכלי, התמודדה עם זה בצורה מעולה, מעולה. זאת אומרת, רק בשביל שתביני, כל השכירים בעצם, שנגיד באים, שמקבלים דמי אבטלה בתקופת החורף, המשיכו לקבל דמי אבטלה מלאים, ועדיין המשיכים לקבל דמי אבטלה מלאים. כן. עצמאים, אני בתור בעל מסעדה, לא הייתי צריך להגיש אפילו חצי טופס, וקיבלתי 800 יורו, זאת אומרת, כל בעל עסק קיבל 800 יורו מממשלת יוון אוטומטי. כן. מעבר לזה שאנחנו משלמים, העסקים משלמים 60% שכר דירה, על פי חוק, כל התקופה הזאת. זאת אומרת שממשלת יוון כן תומכת וכן אנחנו מתמודדים, זה בצורה מצוינת. כן, מעניין. אני חושב שהעונה תיפתח, ואני לא חושב ש... זאת אומרת, לתיירים שבאים, הם לא צריכים לחשוש. כן. זהו. אוקיי, מורן שטרסלר מרודוס, אנחנו נשלח אותך חזרה לעבודה, ונשמח להתעדכן איתך גם בהמשך איך נראית שם יוון. תודה רבה לך, תודה. בכיף. ביי ביי. אנחנו סיימנו מיד אחרינו המשדר המרכזי, עם אמיר איבגי, המשך צפייה נעימה ולהתראות. חזרנו, משבר הקורונה פוגע אנושות במגזר השלישי, ואנחנו מבקשים להבין כיצד מתפקדות היום העמותות עם היעדר תזרים מזומנים, ומהם הפתרונות הנדרשים מהממשלה. נמצא איתנו לירון הרשקוביץ, יושב ראש ריפבליק יועצים. שלום, ערב טוב. חרצה, הם טובים, מה שאתה אומר. בסדר גמור, הצטרף אלינו גם בזום בהמשך שי צ'רבינסקי, מנכ"ל צ'רטי, אבל אולי נתחיל קצת לדבר איתך באמת על הבעיות של אותן עמותות בעידן הזה של הקורונה, בעיות בתרומות למעשה, בתזרים מזומנים. אז קודם כל, אנחנו כקבוצה מייצגים גם עמותות וגם עסקים, אני רואה את זה משני הכיוונים, והכל תלוי גם בסוף בסקטורים ובמה כל אחד מתעסק, זו תקופה מאוד מאוד מעניינת, שבה בעצם יש סקטורים שלמים שנשארים בבית או בחוסר פעילות מוחלט, ויש גם סקטורים שנמצאים בהישרדות יומית ומצליחים איכשהו לעבור את החודש, ומצד שלישי יש סקטורים שמרוויחים אפילו מהסיפור הזה. אני חושב שבכלל כל נושא התרומות מקבל ערך מוסף בתקופה הזו, כי יש בתרומות, תמיד אני אומר, מחולק לשניים. יש את התרומות הרגשיות ויש את התרומות האידיאולוגיות או של אג'נדה או אסטרטגיה. כן. ואני חושב שמי שתורם בגלל בעיות רגשיות או מצבים רגשיים ימשיך לתרום, הרגש נשאר ואפילו יתעצם. ומי שתורם בגלל אג'נדה או אסטרטגיה, אז פה יש שינויים קלים, כי... כשהבעיה היא בעצם שאותן חברות או אנשי עסקים נקלעו בעצמם למצוקה כלכלית, ואז הם לא יכולים לתרום. אחד, הם הרבה יותר בררנים, וגם מי שלא נתקל במצוקה כלכלית, חושב היום הרבה לפני שהוא תורם, כי הוא לא יודע כמה זמן המשבר יימשך, ואני חושב שמי שתרם עד היום אסטרטגית, ולא רק רגשית, חושב היום מה האסטרטגיה הנכונה. אנחנו רואים את זה הרבה אצל רופאים וחיילים שתורמים להם, ואני חושב שכל משבר הקורונה לימד אותנו בעיקר להבחין בין עיקר לטפל, ותרומות ממשיכות לזרום. אני רואה אנשי עסקים שממשיכים לתרום, במה שנקרא בכיס פתוח, אבל הם חושבים הרבה יותר לפני שהם עושים את המהלך.
כן, אז בואו נצרף אלינו באמת את שי צ'רבינסקי, מנכ"ל צ'ריטי, שלום, ערב טוב. ערב טוב, מה שלומכם, ליטל? אנחנו בסדר גמור. בוא תסביר לנו קודם מה זה צ'ריטי, מה זה הארגון. אז צ'ריטי קיימת כבר למעלה משש שנים, מתעסקת בגיוס המונים למגזר השלישי, מתעסקים אך ורק עם עמותות. גייסנו למעלה ממיליארד דולר עד היום, ברוך השם, בעצם למגוון של עמותות, מהצלה של דולפינים באפריקה, לא משנה, עד כל מיני דברים שלא יהיו, ובעצם כולנו הגענו עכשיו למצב הזה של המשבר של הקורונה, שכמו שדיברתם מקודם, הוא מאוד מאוד מעניין ומאתגר, וזהו, צ'ריטי בפנים חזק, בכל הכוח. אז כשאתה אומר משבר הקורונה, למה אתה מתכוון? איך נראים הדברים עכשיו? המצב הוא מאוד מאוד מאתגר, כי בעצם היה לנו תקופה של מהרגע שהמשבר התחיל ועד לחג הפסח, שבעצם יצא לנו והייתה לנו הזכות לעשות קמפיינים למדה, לידידי מדה, קמפיינים ליד שרה, אז שם האנשים בעצם באו ותמכו, כמו שאמרנו, תמכו בארגוני הסיוע, במכונות הנשמה, בכל מיני דברים כאלה ואחרים, במוצרים ממש, וסייעו לארגונים, ומצד שני, היו חבר'ה שבאו ורצו לתת תרומה לארגוני קמחא דפסחא, שהשנה, בגלל המצב, לצערנו, היה להם ביקוש מאוד מאוד גדול. זו הייתה תקופה אחת, והתקופה עכשיו, שאחרי החג, עם זה שהמשק מתחיל לחזור קצת לעצמו, ואנשים קצת מתחילים לצאת מהבית, אז אנחנו מתחילים לראות התעוררות לקמפיינים שהם יותר רלוונטיים, לסטייט אוף מיינד אחר, לאיך יוצאים וחוזרים לשגרה, סוגי העמותות שפונים אלינו, קמפיינים שנמצאים באוויר. כן. זה מה שקורה. כשבעצם, לירון, דיברת על העובדה שבעלי העסקים תורמים פחות, אז נעזרים יותר בעצם בארגונים כמו צ'ריטי, כדי שההמונים יתרמו ולא, כי אי אפשר לגייס את הכסף מבעלי העסקים? חד משמעית. קודם כל, צ'ריטי זה אחד הפרויקטים, דעתי, המדהימים שקרו במדינת ישראל. הוא בעצם פרויקט ש... מוריד ומייתר המון כל מיני בירוקרטיות שהיו לפני כן בטלמרקטינג ובכל הגופים שעשו תרומות באמצעים אחרים, והוא מאפשר בעצם נגישות מלאה למי שבפייסבוק, למי שבאינסטגרם, למי שנמצא בוואטסאפים. אנשי עסקים שתורמים תרומות גדולות, סביר להניח שיתרמו גם מעבר למה שבצ'ריטי, אבל אין ספק שההנגשה הזו טובה. הוא דיבר על הקמפיינים למד"א ולכל גופי הרפואה, אנשים שישבו בבית בבידוד, אז אני אומר שוב, הרגש שיחק פה תפקיד משמעותי, ואין ספק שהם תרמו לדברים שעניינו אותם באותו זמן והם ראו בהם צורך. אנשי עסקים, אני אומר, ממשיכים לתרום בצורה אולי טיפה שונה, בחשיבה אחרת, אבל זה לא שהכיס ייסגר והרגש ילך. הדברים האלה יישארו גם במשבר הקורונה. כששי, מה באמת אתם דורשים עכשיו מהממשלות לעשות לצורך העניין? האם אתם מקבלים איזשהן דרישות מאותן עמותות שלא מצליחות לשרוד? ודאי, אנחנו מקבלים המון המון פניות, עשינו באמת דברים מאוד מאוד גדולים, כמו ידידי ה-CDC בניו יורק, אנחנו מקבלים פניות מכל העולם, דברים מאוד מורכבים, סיטואציה מאוד מורכבת שבעצם הארגון נכנס אליה, כי אנשים פשוט נכנסו לסוג של פאוז כזה, כן, בוא נראה מה יהיה אחרי המשבר, וההתמודדות היא הרבה יותר, זאת אומרת, יש פה אתגר מאוד מאוד גדול, מה שכן מדהים לראות, זה האבולוציה שקרתה כאן גם בארץ, וזה שבדרך כלל ארגונים היו מחכים שנגיע אליהם לפגישה, שהם היו באים אלינו למשרד, ועכשיו פתאום הכל עבר לאונליין. זאת אומרת, גם ההכנה לקמפיין, לקמפיין גיוס ההמונים, עבר בעצם לתוכנות זום, לתוכנות כאלה, וזה מדהים לראות מה קרה פה בחודש וחצי. הייתה פה אבולוציה מדהימה שלפי דעתי לא הייתה קורית בארץ עוד 10 שנים. אז זה מאוד מעניין, מאוד מאתגר. ואין ספק שהכלים הטכנולוגיים מאפשרים לנו לעשות דברים. עשינו קמפיין חסד לשליח חב"ד שנפטר עכשיו בגרמניה. זה מדהים. למעלה מ-11,000 תורמים, קרוב ל1.5 מיליון יורו שגויסו ממש תוך קצת יותר מ-48 שעות. המספרים וואו. מדהימים. ועם ישראל ברוך השם נותן, ומדהים, מדהים לראות, מרגש.
כן, אנחנו מתורגלים בערבות הדדית בזמנים קשים. אז יישר כוח על היוזמה הברוכה הזו, שי צ'רבינסקי, מנכ״ל צ'רטי. תודה גם לך, לירון הרשקוביץ, יושב ראש ריפבליק יועצים. אנחנו ממשיכים לעניין הבא. הממשלה צפויה לאשר את פתיחת השווקים ברחבי הארץ ביום חמישי הקרוב, בכפוף להנחיות משרד הבריאות. הלל ביטון רוזן, כתבנו, אנחנו איתך, אתה עם הפרטים. כן, היי ליטל, צהריים טובים, אנחנו נמצאים כאן בשוק מחניהודה בירושלים. התרגשות גדולה נמצאת כאן באוויר, שכן ככל הנראה אם לא יהיו שינויים בלתי צפויים, ביום חמישי בבוקר שוק מחניהודה כמו שווקים נוספים ברחבי המדינה, עשויים לחזור לפעילות אחרי תקופה ארוכה באמת שהעסקים היו כאן סגורים, ואיתנו נמצא גורי יריב מבעלי מסעדת הג'חנון בר. גורי, צהריים טובים, מה שלומך? צהריים מצוינים, אפילו צהריים שמחים מאוד. בוא, ספר לנו קצת על התחושות שלך ביום הזה. טוב, אני שמעתי על הבשורות המשמחות מאוד האלה, ישר הלכתי, התלבשתי בגדי עבודה, באתי לנקות העסק כדי שאפשר יהיה לפתוח כמו שצריך ביום חמישי. אני מאוד מאוד שמח בשבילי ובשביל כל הסוחרים, חיכינו לזה, זה היה עוול מההתחלה שסגרו אותנו, אבל הגיע הזמן לתקן את העוול הזה. מה באמת היה היקף הפגיעה שלכם בחודשים האחרונים מאז התפרצה מגפת הקורונה? היקף הפגיעה פה הוא גדול מאוד, יש פה עסקים שלא נפתחו כמעט חודשיים, אנשים שלא הצליחו להביא פרנסה על בסיס יומיומי הביתה. היקף הפגיעה הוא בעשרות מיליונים, הוא מאוד קשה, ואנחנו נעבוד קשה בשביל להחזיר את השוק למה שהוא היה. ואיתנו גם נמצאת טלי פרידמן, יושבת ראש ארגון הסוחרים בשוק מחנה יהודה. מה הולך להיות, טלי? אנחנו קודם כל מתרגשים מאוד, ומה שהולך להיות זה שביום חמישי הקרוב שוק מחנה יהודה ייפתח לקהל הרחב, כמובן שבצורה מבוקרת תהיה מדידה של חום בכניסה אל השוק. השוק הזה יוכל להכניס לתוכו בין 400 ל-500 איש. אנחנו כרגע עושים את הניתוחים המתמטיים של את כמות האנשים שתתאפשר להיכנס הנה בכל רגע נתון. הסוחרים יורשו להציג את מרכולתיהם על הדוכנים עצמם, וכולנו כאן ביום חג מאוד מאוד גדול. בעצם יום חג לא יחיד, יום חג כפול. את בדרכך לערב מאוד מאוד מרגש. אכן, אנחנו כרגע יוצאים לחלוקת מזון מאוד מאוד גדולה בזכות תרומה שהגיעה לעיריית ירושלים והועברה כאן דרך הסוחרים של השוק. חלוקת המזון תגיע למשפחות הנזקקות בעיר, לכולם, כולל הקהילה המוסלמית, הנוצרית, האתיופית והחרדית, ללא יוצא מן הכלל, בשוויון מלא, וזה מרגש בפני עצמו גם כן. מעשים טובים קורים כאן היום, ואני יותר משמחה להגיד את זה. יום חג. טלי פרידמן, תודה רבה. אז באמת עם המסר המעודד והחיובי הזה, אנחנו מחזירים את השידור חזרה אלייך, ליטל. תודה, הלל, ותמסור לבעלים שם של הג'חנון בר, שאנחנו מגיעים לטייק אווי ברגע שהם פותחים. תודה. אני איתך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, מזכיר המדינה האמריקני מייק פומפאו תקף אמש את ממשלת סין והתנהלותה סביב משבר הקורונה, וציין כי בידי ארצו מידע מודיעיני שמצביע על כך שמקורו של הנגיף הוא ממעבדה בעיר ווהאן. בראיון לרשת האמריקנית ABC אמר פומפאו כי המפלגה הקומוניסטית הסינית עשתה ככל שביכולתה שהעולם לא ידע בזמן המתאים לכך, ויש לכך המון ראיות. שלום לקובי ברדה. ערב טוב. מומחה לפוליטיקה האמריקאית, אז איך קרה שהנושא בעצם שוב חזר לכותרות? קודם כל, ארצות הברית, אם נרצה אפילו נחדד את זה יותר, הנשיא טראמפ, אסטרטגיית התקיפה שלו לנושא המשבר הזה, אני קורא לזה שיטת גלגול הכדור הצידה ולמטה. נתחיל בלמטה, למטה זה לגבי המושלים, הוא נתן להם את האחריות לגבי פתיחה וסגירה של זה, ואת הגלגול של הכדור הצידה זה לשני גורמים, אם תרצו, במונחים שישראלים מכירים, נקרא לזה השטן הקטן והשטן הגדול. השטן הקטן זה ארגון הבריאות העולמי, השטן הגדול זה הסינים, ובעצם מה שאנחנו רואים בימים האחרונים זה צבר, אגב, לא רק אמריקאי, יש לנו גם דוח שהתפרסם באוסטרליה, על כך שיש עדויות שהסינים עשו כמה דברים. אחד, זה שהם בזמן שהם ידעו על המשבר שנוצר, הם עשו מה שנקרא פייל אפ, אגרו,
את כל האמצעים והכדורים וכן הלאה על חשבון שאר השווקים בעולם. יש ממצאים שמדובר שהחולה אפס, הפיישנט זירו, הגיע מהמעבדה בווהאן, שהיא בעצם המעבדה שקרובה או סמוכה למקום שעד עכשיו חשבנו שזה מרכז ההתפרצות, השוק החיות הטרי שם, ובעצם אנחנו נמצאים בתוך איזושהי אסקלציה מתמשכת של הממשל האמריקאי, שהתכלית שלו בסוף היום זה להיפרע מסין. איך להיפרע מסין? יכול להיות כל מיני שיטות, אבל בגדול זה הקונספט שאותו אנחנו רואים בימים האחרונים. כן, להיפרע מסין זו כותרת לא קטנה, ובשבוע שעבר תקפו כלי התקשורת בסין את פומפאו על הביקורת שהוא מטיח בשלטונות בבייג'ינג, וטענו כי הוא מפיץ נגיף פוליטי. נכון, אני חייב להגיד שהממשלה הסינית מראה סימנים בכל מיני כיוונים שהיא מבינה לקראת מה היא הולכת. יש אפילו בלוגר ישראלי חביב בשם אופר מסין, שכתב שהממשלה הסינית מחזירה אנשים חזרה הביתה לגדל אורז. כנראה שהממשל הסיני מבין שהוא בפני צונאמי משמעותי. זה מגיע קודם כל מארצות הברית, אבל כל הנראה זה גם יגיע ממקומות אחרים. רק שבוע שעבר ראינו את העיתון הנפוץ בגרמניה, הבילד, דורש שהסינים ישלמו 160 מיליארד דולר פיצוי לסין. יש קבוצת think tank בריטית שמדברת על חובות של מאות מיליארדי דולרים שהסינים חייבים, והם בעצם מנסים לגלגל את הנרטיב בחזרה החוצה ולהגיד שהם עשו כל מה שהם יכולים במקום ובזמן כדי לדווח, לייצר שקיפות וכן הלאה. אני מעריך, קודם כל אנחנו רואים את זה מאוד מאוד משמעותי בתוך המערכת הפוליטית האמריקאית, כרגע עדיין מתחת לרמה של טראמפ. אנחנו רואים למשל את הסנטור קוטן, סנטור רפובליקני, שמניח הצעת חוק שמחייבת להחזיר מפעלים אמריקאים, בעיקר בתחום ייצור האנטיביוטיקה, 81% מהאנטיביוטיקה מיוצרת בסין, ואז החשש האמיתי של האמריקאים הוא, גם הסינים היו מספיק טיפשים לאיים עליהם, שהם הציקו את משלוח האנטיביוטיקה, ואנחנו רואים פה התנגשות של שתי מעצמות בדרך לאיזשהו משהו שאני לא יודע אם לא יכול לצאת בכלל שליטה, כי יש גם התגרויות במים מסביב לסין. אז הכל פתוח בהקשר הזה. כשאגב, קובי, גם בארצות הברית גובר את הביקורת על ממשל טראמפ, שמשתמש באימות המילולי עם סין כדי להשיח את דעת הציבור מההתנהלות שלו במהלך משבר הקורונה. נכון, אנחנו מתקרבים לקראת בחירות 2020, זה אחד מכלי הנשק שמנסים לעשות הדמוקרטים, אבל שני דברים אני הייתי כן מציע לשים לב אליהם. אחד, סקר של מכון הריס שיוצא שבוע שעבר, שבו בעצם נדגמים האמריקאים לגבי מי הם חושבים ואת מי הם מאשימים שהוא זה שייצר את הווירוס. המספר הכללי הוא 78%, אבל החלק היותר מעניין זה דווקא כמות הדמוקרטים, 67% מהדמוקרטים, מהמצביעים הדמוקרטים, חושבים שיש להאשים את סין בנושא הזה. זה מראה שבעצם הנרטיב שאותו מפמפם הנשיא מאז תחילת חודש מרץ אכן תפס, והתחושה היא שככל הנראה, אם אכן בסופו של דבר, וגם זה ראש פרק בנפרד, אבל אם אכן בסופו של דבר המועמד יהיה ג'ו ביידן שיתמודד למרוץ, בגלל שיש לו קופת שרצים מאוד משמעותית על היחסים שלו עם סין, כנראה שגם הוא ייאלץ לראות, להגביר את הטון המילולי שלו נגד הסינים כדי לא להישאר מאחור. אני חושב שהמבחן הכי הכי חשוב יקרה בשבועות הקרובים, כאשר החוק הזה שאמרתי לך של הסנטור קוטן יגיע בפני בית הנבחרים הדמוקרטי, והאם הוא יעבור כחוק, חוק שמטרתו להוציא החוצה את היצור של הדברים המשמעותיים מסין, בכלל מהעולם, אבל בעיקר מסין, חזרה לארצות הברית. כן, מעניין בהחלט גם שנת בחירות בארצות הברית, וגם מעניין איך יראה העולם ובמה הוא ישתנה אחרי עידן הקורונה. קובי ברדה, תודה רבה לך. תודה רבה לך, ערב טוב. תחילת ההקלות בסגר והפתיחה הדרגתית של המשק מעידה כי ישראל נמצאת במצב טוב יחסית לעולם בכל הנוגע להתפרצות הקורונה, אבל בקהילות היהודיות מחוץ לישראל גובה המגפה מחיר היום, ומספר המתים מגיע לאלפים. שלום לאורי הלמן מסוכנות הידיעות היהודית, JTA. שלום איטל. אז ספר לנו בעצם במה מדובר ועד כמה הדבר הזה בעצם משפיע על הקהילות היהודיות בעולם. אוקיי. אז צריך לזכור שישראל היא ממש במצב טוב לעומת שאר העולם, וגם חולי הקורונה וגם כמות המתים.
למשל, במדינת ניו יורק יש יותר מ-300 אלף חולים ו-19 אלף מתים. וניו יורק היא מוקד הנגיף בארצות הברית. כשבקהילה היהודית מדברים על מאות של נפטרים, נכון? באזור ה-700, אם אני לא טועה? כבר אלפים. זה היה 700 במגזר החרדי לפני כשבועיים-שלוש. אני אפילו רק בברוקלין, למשל, בין פורים לפסח, היה חבר הקדישה שקיים 500 הלוויות יהודיות. וואו. וזה רק בתוך, שוב, אזור אחד של מדינה, של העיר ניו יורק. כשבוא נזכיר, הקהילה היהודית מחוץ לישראל מונה כ-8 מיליון יהודים. כן, בערך 8 מיליון יהודים. בארץ זה בערך 6.7 מיליון יהודים. בארץ יש 230 ומשהו מתים, ורק בארצות הברית המתים היהודים היא למעלה ממספר של אלפים, ואפילו בבריטניה זה כבר עלה למניין של 366, ויש בהרבה קהילות שאנחנו בעצם לא יודעים את המספר, כי הם לא סופרים את המתים היהודים מחוץ לאוכלוסייה הכללית. ויש לזה גם השפעות לא רק בתחומי התחלואה, הבריאות, התמותה, אלא גם השפעות בכלל על החיים היהודיים. כי לצורך העניין, אם יש פגיעה בכלכלה, ואנחנו יודעים שבתי ספר יהודים יקרים יותר מבתי ספר רגילים, אז יכול להיות שאותם אנשים לא ישלחו את הילדים לבתי ספר יהודים, ותהיה פגיעה במרקם החיים היהודים למעשה. נכון, אז בעצם המשבר הכלכלי כבר התחיל בארצות הברית. כפי שהזכרת, בתי ספר יהודים הם בעצם גובים כסף תשלום, והבתי ספר ציבוריים הם בחינם, והסכומים הם יכולים לעלות על 30 אלף דולר לשנה לתלמיד, וזה מכה קשה מאוד בשבילם, כי גם מספר המשפחות שיכולות לעמוד בסכום הזה היא יורדת, וגם המספר התורמים יורדים. וכמובן, גם בתי כנסת, הארגונים היהודים, זה מכה מאוד קשה גם כלכלית, אבל קודם כל נפשית. כשיש לא מעט יוזמות, נכון? יוזמות בעולם היהודי, פילנטרופיות, כל מיני ארגונים כאלה ואחרים שמנסים לשקם בעצם את מרקם החיים היהודי שנפגע בעקבות הקורונה, וגם לעזור לכל אותן קהילות שהיו בהם אחוזי תחלואה ותמותה גבוהים. זה נכון, יש ארגונים יהודים שהם נותנים הלוואות כספיות, יש פדרציות יהודיות בכמעט כל קהילה משמעותית בארצות הברית וקנדה, שהם מסבסדים כל מיני ארגונים יהודים, כולל בתי ספר, בתי כנסת, מרכזים קהילתיים, אבל גם יחד עם זה תהיה הרבה אבטלה, אנחנו כבר רואים את זה, ותהיה פגיעה קשה. כן, מעניין. אגב, לבדוק מה משרד התפוצות עושה בימים האלה בעניין הזה, ואיך הוא שומר על קשר עם העולם היהודי בתקופה כל כך מאתגרת, גם לשליחים שם וגם לישראל. יש לך איזה שהן עצות מההיכרות שלך עם העולם היהודי, מה כן ניתן לעשות, איך כן אפשר לעזור, איך הקהילה יכולה לשמר אולי את חיי הקהילה? כן, אז אני יודע שכבר יש שיחות בין משרד התפוצות ושרת התפוצות וארגונים יהודים וגורמים אחרים בתפוצות, איך לעזור בדיוק. אנחנו היום במצב של בעצם סגר פיזי, שיהודים בחוץ לארץ שרוצים להגיע לפה, הם לא יכולים להגיע. אולי אם אפשר למצוא דרך להביא אלו שרוצים לבוא לפה, יש הרבה יהודים שרצים לבוא לפה, לא רק כי המצב הבריאותי פה הרבה יותר טוב, אבל גם כי יש להם פה משפחה ואפילו דירות. אז זה אחד מהדרכים, אבל עדיין קיימת השיחה. מעניין אגב, במרחק, בוא נאמר, של שנה מהיום, מה היו אחוזי העלייה ואיך הדבר הזה ישפיע על יהודים בעולם, ימים יגידו. אורי הלמן, סוכנות ידיעות היהודית, JTA, תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. תודה לך, ליטל. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. מביא איתו אין ספור יוזמות לערבות הדדית. אחת מהן נפתחה ממש החודש, מיזם עוגות יום הולדת לחיילים בודדים, יוזמה מקסימה שמחברת בין משפחות לבין חיילים בודדים ביום הולדתם. שלום לשיר אלסון, האחראית על היוזמה. שלום, שלום, ערב טוב. ערב טוב, ספרי לנו על מאיפה הגיע הרעיון ליוזמה המקסימה הזו. אז האמת שביום העצמאות, יום רביעי
הרון, ישבתי בבית, ראיתי את כולם חוגגים יום הולדת למדינה, כשזה מדובר בימי הולדת של קרובים שלנו, של אנשים שקרובים אלינו ולעצמנו, אנחנו מכינים עוגות ומתכוננים. ויצא לי לדבר עם המשפחה שלי, ההורים שלי עלו לארץ, אמא שלי הייתה חיילת בודדה, הצעתי את הרעיון הזה והיא אמרה לי שזה יכול מאוד לשמח חיילים בודדים. העליתי את הרעיון בקבוצת פייסבוק שלמן, שפועלת למען חיילים בודדים, ובאמת ככה היה הרבה עידוד. הייתה פעילה אחת בשם נועה מדעי, שהיא בעצם הצטרפה אליי, וביחד אנחנו מובילות את הקבוצה הזאת בפייסבוק. ואיך אתן בעצם מגיעות לאותם חיילים בודדים, לימי הולדת שלהם? זה נראה לי מבצע לוגיסטי מסובך. כן, זה מבצע לוגיסטי, אבל זה באמת נעשה מכל הלב, אז אנחנו לא רואות בזה משהו מסובך. התחלנו להפיץ את זה מפה לאוזן בעצם בפייסבוק, לשתף, להריץ, בוואטסאפ, ואנחנו מקוות להגיע לעוד ועוד חיילים בודדים, כי באמת זה נחוץ וזה חשוב. אני אוסיף נקודה קטנה שקראנו לקבוצה הזאת לזכרו של צביקה לוי, אבי החיילים הבודדים, באישור של משפחתו. והוא בעצם ראה את כל העניין הזה של חיילים בודדים כאופציה ליצור להם בית במשמעות מאוד מאוד חשובה. אז גם לנו היה חשוב לציין את זה ולהנציח אותו ככה. כן, זה באמת, באמת חשוב לקרוא ליוזמה הזו על שמו. ואיך באמת אתם מגיעים לאותם חיילים בודדים? האם יש איזשהו שיתוף פעולה מצד צהל שנותן לכם גישה אליהם, או שפשוט אותם חיילים פונים אליכם באמצעות הפייסבוק? אנחנו בינתיים הפצנו בפייסבוק ובוואטסאפ, ביקשנו מחברים, ממשפחות, מאנשים בפייסבוק בעצם ליצור קשר עם קצינות תש וחיילים ואנשים שמקושרים. לנו אין קשר ישיר לצבא ואנחנו באמת מנסות כמה שיותר להפיץ את זה בימים האלה, זה מיזם ממש חדש, אז עדיין לא הגענו להמון חיילים, אבל נועה שעוזרת לי, מתנדבת עם חיילים. אז תני לנו דוגמה לסיפור אחד שכבר קרה, כי ראינו את אחת התמונות. ספרי לנו מה היה שם, איך נוצר החיבור, מי התנדב להכין את העוגה ואיך החייל הגיב. קודם כל, חייל שמקבל עוגת יום הולדת, כשהוא לא מודע לכך ולא מוכן לכך מראש, אלא מילה טופס אי שם, ופתאום יוצרים איתו קשר לקראת יום ההולדת שלו, זה הדבר הכי מרגש שיכול להיות. אז כל רגע כזה הוא רגע מרגש, לא רק הרגע שאתם רואים על המסך. הרגע הספציפי שבו בעצם מתנדבת, מגיעה ונותנת עוגה לחייל בודד, זה רגע שאי אפשר לתאר אותו במילים. אנחנו קיבלנו אין ספור פניות בימים האחרונים, כולם מתארים את זה בהתרגשות עד כדי דמעות ברמה הזאת. מקסים, מקסים. אז מי שרוצה להתנדב ולהכין עוגות, איך מוצאים אתכם בפייסבוק? אנחנו נקראים עוגת יום הולדת לחייל הבודד, לזכרו של צביקה לוי. מקסים, ישר כוח על היוזמה הבאמת מקסימה הזו. שיר אלסון, תודה רבה לך. תודה רבה, תודה. עם ישראל ברגעים הקשים תמיד מחמם את הלב. אנחנו נשארים עכשיו בענייני קורונה ורוצים לעבור ליוון, שם הבוקר החלו לחזור לשגרה אחרי סגר ממושך למעשה. ענף התיירות מהווה חמישית מהכלכלה היוונית כולה, לכן אין זה פלא שהיוונים ממהרים לחזור לשגרה ומתאמצים לשמור על אופטימיות. שלום למורן שטרסלר, בעל מסעדה ברודוס. שלום, שלום, את שומעת אותי? כן. אני שומעת אותך היטב, ואני רוצה לשאול אותך, אחרי למעלה מחודש שבהם הייתם, היה אסור לכם לצאת מהבית בלי סיבה מוצדקת, איך נראיתה היום רודוס? אז היום באמת זה פעם ראשונה שאפשר לצאת לרחובות בלי לשלוח אס-אמס. זאת אומרת, עד עכשיו מי שרצה לצאת היה צריך לשלוח אס-אמס עם אחד משש קטגוריות סיבות חירום, בוא נגיד את זה ככה, שנתנו. היום אפשר לצאת, ולא צריך להחזיק עלינו דרכון או תעודה מזהה או משהו כזה, ומספרות פתחו, וחנויות בגדים קטנות, זאת אומרת לא זרה ו-H&M, אלא חנויות יותר קטנות פתחו. לאט לאט חיים מתחילים לחזור פה לשגרה פחות או יותר. כן, כשאתה בעצם מנהל שם ברודוס מסעדה, בית קפה, וגם אתם נאלצתם למצוא דרכים יצירתיות להמשיך למעשה להתפרנס, עברתם למשלוחים.
כן, אני בעצם משלוחים וטייקווי היה אפשר לעשות כבר לפני, ממש בתחילת הבידוד. אני פשוט צריך להסתגל למצב, אני מעולם לא נסעתי על טוסטוס, ואני פה כל היום עולה על טוסטוס, שם כסדה ועושה משלוחים. פשוט עסקים יצטרכו להסתגל, זה לא משהו שהולך להיגמר בקרוב. גם הדיבור עכשיו הוא שגם אם יפתחו, ומדובר פה על סוף החודש, על סוף מאי, תחילת יוני, אז גם אי אפשר יהיה, זאת אומרת, לא יהיה ישיבה בפנים, אלא רק במגבלות מסוימות, ישיבה בחוץ, גם במרחק של 2 מטרים, שזה הולך לעבוד בעיה מאוד גדולה, כי לא להרבה עסקים יש מקומות ישיבה בחוץ, וגם במרחק של 2 מטרים, זה אומר שאפשר לשים שולחן אחד, גג 2 שולחנות בחוץ, שזה הולך להיות בעיה מאוד מאוד עצמית. כן, כשלשר התיירות היווני יש באמת תחזיות אופטימיות לגבי פתיחת שוק התיירות, והוא אומר שאיי יוון ייפתחו לתיירות כבר ביולי הקרוב, כלומר בעוד חודשיים. זה ריאלי מבחינתך? אני מאוד מקווה שכן. תראי, ביוון התמודדה עם המצב הזה בצורה מדהימה. כמעט, זאת אומרת, באופן יחסי, כמות החולים וכמות המתים היא קטנה בצורה משמעותית מכל העולם. על אחת כמה וכמה האיים, זאת אומרת, סתם לצורך העניין, אני גר ברודוס עוד מעט 5 שנים, כרגע אין אף חולה ברודוס. זאת אומרת, רודוס זה אחד המקומות הכי בטוחים בעולם כרגע, וגם שאר האיים. זאת אומרת, גם צריך להבין שהתיירות, זה חלק מאוד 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 משמעותי מהכלכלה של יוון. כן, כמו שאמרנו, חמישית מהכלכלה היוונית, השאלה באמת אם אין את החשש הזה שברגע שיפתחו השמיים, אותה בועה בטוחה שהצלחתם לשמור עליה כל כך יפה, תתנפץ. יכולת שהיא תתנפץ, אנחנו לא יודעים את זה. יש במובן הזה חשש, אבל אי אפשר לסגור את האיים ואי אפשר לסגור את יוון לתיירות. בעיקר כי מדובר במכת מוות עבור הכלכלה היוונית, אחרי שכבר סבלה ממשבר כלכלי חמור שנמשך למעלה מעשור. אני חייב לציין שהיא חוותה משבר, אבל באופן יחסי גם לישראל, שאני בתור ישראלי, אני יכול להגיד לך שהיא התמודדה עם זה בצורה כלכלית, במובן הכלכלי, התמודדה עם זה בצורה מעולה. זאת אומרת, רק בשביל שתביני, כל הסחירים בעצם, שנגיד באים, שמקבלים דמי אבטלה בתקופת החורף, המשיכו לקבל דמי אבטלה מלאים, ועדיין המשיכים לקבל דמי אבטלה מלאים. כן. עצמאים, אני בתור בעל מסעדה, לא הייתי צריך להגיש אפילו חצי טופס, וקיבלתי 800 יורו, זאת אומרת, כל בעל עסק קיבל 800 יורו מממשלת יוון אוטומטי. כן. מעבר לזה שאנחנו משלמים, העסקים משלמים 60% שכר דירה, על פי חוק, כל התקופה הזאת. זאת אומרת שממשלת יוון כן תומכת וכן אנחנו מתמודדים, זה בצורה מצוינת. כן, מעניין. אני חושב שהעונה תיפתח, ואני לא חושב ש... זאת אומרת, לתיירים שבאים, הם לא צריכים לחשוש. כן. זהו. אוקיי, מורן שטרסלר מרודוס, אנחנו נשלח אותך חזרה לעבודה ונשמח להתעדכן איתך גם בהמשך איך נראית שם יוון. תודה רבה לך, תודה. בכיף, ביי ביי. אנחנו סיימנו, מיד אחרינו המשדר המרכזי עם אמיר איבגי, המשך צפייה נעימה ולהתראות.